פרשת השבוע, פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ראה, ראשי תיבות, ראה, אלול הגיע. מדברים על אלול כל השנה, הנה, אלול הגיע, ברוך השם, חודש הרחמים והסליחות. קדוש ברוך הוא נתן לנו את ההזדמנות ונתן לנו את האפשרות, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב, מגלים לנו מתי יום המשפט, אומרים לנו מתי בן אדם יכול לזכות בדין, תשמע, תשיג עורכי דינים טובים, תצא זכאי במשפט, למה לא? אומרים שפעם מישהו היה מצונן, הצטנן, פתח לו דלקת ריאות, חודש טבת, זהו, הלך, שם ישמור, הלך לגבעה. אז בא מישהו לחפץ חיים, אמר לו הרב, ונתראה, הבן אדם הזה הצטנן באמצע החורף, אמר לו, לא, לא ידידי, הוא הצטנן בראש השנה, התפילה שלו הייתה מצוננת בראש השנה, התפילה קרה בראש השנה, הוא לא התפלל ככה חם מקירות הלב, אמר, טוב, יאללה, יש מה שהיה הוא שיהיה, נמשיך, נזרום, התפילה מצוננת, כבר באלף בתשרי, אז כבר בטבת ושבט מצטננים, אבל זהו ראה, הנה אלו הגיע, אדם יכין את העורכי דינים, יכין כל אחד לעצמו כמה שיותר, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אנחנו הרבה צריכים רחמי שמיים, עם ישראל בכללות, בכלל ובפרט, השם ישמור כל מיני מקרים שונים ומשונים, שונים ומשונים, שלא נדע, לא ישמע שוד ושבר בגבולנו, ילך רק על שוני ישראל, אבל דברים כאלו ששומעים צריך לפשפש במעשינו ולהרבות במעשים טובים. אז הנה, זה הזמן, מתחילים עכשיו בעזרת השם מהשבוע להרבות. מרן החידה כותב, ראיתי לחכמים, חסידים ואנשי מעשה, שבימי אלול היו ממעטים בלימודם ומרבים באמירה של תהילים וסליחות. גם תלמידי חכמים, ככה מרן החידה אומר, תלמידי חכמים שכל השנה התורתם אומנותם, הם יושבים ולומדים, בחודש אלול ממעטים קצת מהלימוד, בשביל שיהיה להם זמן לקרוא עוד קצת תהילים, ועוד קצת להגיד סליחות. זה חשוב, זה הזמן, השעה, הזמן גורם לדברים האלו. טוב, נראה בעזרת השם כמה דברים. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ואז הפסוק אומר, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והקללה, אם לא תשמעו על מצוות השם אלוהיכם, וסרתם מן הדרך, וכו'. למה התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה? מה, גם ברכה וגם קללה אני נותן לכם? אני נותן לכם ברכה או קללה. מי ששומע את מצוות השם, מקבל ברכה. מי שלא שומע, מקבל קללה. אז זה לא שאני נותן לפניכם היום גם ברכה וגם קללה. אני נותן לכם, תשמע, אני נותן לכם ברכה או קללה. כל אחד יבחר לעצמו. מי שבוחר טוב יקבל ברכה, מי שבוחר לא, אז יקבל קללה. מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה? תשימו לב, יש פעמים כשכתוב נותן, כתוב נותן, זה מתנה, זה דבר חשוב, דבר יקר. לא שייך להגיד נותן על דבר שהוא רע. דבר שהוא רע, לא אומרים אני נותן, אני נותן לך. מתנה זה דבר טוב. מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה וחפץ אני ליתנה לישראל. לך ועוד יעם. מתנה טובה. כמו שבפרשה שלנו. נתון תיתן לו. מה תיתן לו? תיתן צדקה. או ראשית גז צונחה, תיתן לו. לכהן נותנים את ראשית הגז. מתנה זה דבר טוב. מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה? קללה, אז למה זה מתנה? ממתי נותנים קללות? מתנות? מתנות נותנים, ערבים מקבלים קללות, אבל לא, זה לא שייך מתנה. מה זה מתנה? הפירוש הוא, מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. הקדוש ברוך הוא לפעמים מתנהג עם האדם במידה מסוימת, שהאדם חושב איזה ברוך. נכנסתי פה לבור בלי תחתית, ואני לא מפסיק, לא מבין מה הולך איתי. מקבל חבטות ממש על ימין ועל שמאל. אבל באמת, הקדוש ברוך הוא קורא הדורות מראש,
הוא מביט לסוף דבר בקדמותו, והוא יודע, תשמע, זה מה שטוב לך, זה מה שצריך. ודווקא ממה שאדם חושב שזה לא טוב לו, מזה יצמח לו דבר טוב. ולפעמים אדם חושב שהוא מקבל משהו טוב, ומהמשהו טוב הזה יש לו, לא יודע שתחתיה תעמוד הבהרת, הוא לא יודע שמתחת זה יש צרעת. נראה לך שזה ברכה, זה כללה, זה לא ברכה. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ברכה, הוא כללה. זאת אומרת, הוא נותן לאדם דבר שהוא במעטפת, וזה, אדם צריך לקבל את זה באמונה שזה דבר טוב, גם אם בעיניו נדמה שזה כללה, תודה לקדוש ברוך הוא כאילו זה ברכה. ובשביל זה חייב אדם לברך על הרעה, כשמשום ברך על הטובה, וברך ברוך דיין האמת. אבל זה, משה רבנו אומר, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. משה רבנו היה בבית של פרעה, חי כמו מלך. ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויפן כה וכה ויך את המצרי ויתמנהו בחול. פרעה שומע ויבקש להמיתו, ויברח משה מפני פרעה. משה הולך, בורח מפני פרעה, נהיה מלך בקוש. עכשיו בוא נעצור כאן. כשמשה הקה את המצרי, הלשינו על פרעה, הלשינו על משה אצל פרעה, משה בורח. משה היה חושב, מה קיבלתי? זה סתם, חבל. אז טוב, עוד יהודי מקבל מכות, מה אני יכול לעשות? מה היה שווה? עכשיו אני צריך לברוח, עכשיו. נו, אתה יודע מה קיבלת? קיבלת 40 שנה מלך בקוש, יתרו נותן לו את ציפורה ביתו למשה, ציפורה נותן לו לאישה, משה אחר כך חוזר ורואה את מראה הסנה, ושם הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תהיה מושיען של ישראל. תראו כמה דברים משה רבנו זכה, וכל זה נגרם ממה? ממה שמשה חשב שזה דבר לא טוב. ממה שמשה חשב, תשמע, עכשיו אני נרדף, עכשיו אני צריך לברוח מפני פרעו. משה אומר, ראה אלוכי, תראה אותי. אתה ראה השייך שאני ברחתי, ואני חשבתי שזה כללה. תראה איזה ברכה. תראה מה צמח לי מכל הדברים האלו. חזרתי בגדול אחר כך ונהייתי מושיען של ישראל. זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. לפעמים מה שאדם חושב שזה לא טוב, תודה לקדוש ברוך הוא. ועד רבה. יש איזה יהודי אחד שאני מכיר אותו, הוא מוסר שיעורים בראשון לציון. היהודי הזה, אבא למשפחה, ברוכת ילדים, גר בבני ברק. לפני פסח, קיבל שובר של 600 שקל לקנות 600 מה שהוא צריך. הוא כבר חשב מה לעשות עם ה-600 שקל האלה, יש הרבה דברים צורכי עמך מרובים, אבל זה היה ככה כמה ימים לפני פסח, את הקניות כבר עשו, אז הוא אמר ב-300 שקל אני קונה מיקסר לאישה, עוד 300 שקל קונה מתנות לילדים, שיהיה הפתעות, ליל הסדר, ככה משובח. בסדר, 300 מחולק, הילדים כבר התחילו לדון איזה מתנות, עם מתנה אחת גדולה או כל אחד לפי הגיל שלו, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. או מן הון להון, עבר עוד יום ועוד יום, הגיע יומיים לפני פסח, רוצים להוציא את השובר ללכת לקנות, השובר עבד ואיננו כי לקח אותו אלוקים. כל הבית נהפך כמרקחה, איפה השובר, איפה השובר? איפה זה ואיפה זה? והילדים אומרים לאבא, אולי נלך לחפש איפה שהיית, אולי הלכת למכולת, הוצאת הכסף מהכיס, נלך לחפש את זה, הולכים בדרך, הלוך, חזור, אין שובר, אין. מה זה שמה? ותרב בבת יהודת הענייה והענייה, נהיה להם שמה עד שעה באב בפסח, מה נשתנה הלילה הזה? יושבים שם בוכים, מה לעשות? ואז אבא אמר להם, בואו תשמעו, תראו כמה טובות הקדוש ברוך הוא עשה לנו. אנחנו רצינו לקנות מיקסר. אתם יודעים, אם ילד מכניס את היד שלו למיקסר, שם ישמור, אתם יודעים מה יכול להיות מזה? בית חולים, לא רק בליל הסדר, הוא יצטרך להיות שם כמה שבועות, ניתוחים, השם ישמור, הקדוש ברוך הוא רצה, אל תקנה ואל תסתבך, ואני פותר לך את כל הבעיות מראש. אבל פסיכולוגיה. הכל יהיה בסדר. והילדים שומעים וככה זה, והסכימו איתו, ואז אבא אומר להם, בואו נשיר עכשיו, מה אשיב להשם כל תגמולו יהיה עליי. צריכים להודות להשם, על מה? שהלך לאיבוד 300 שקל. ואז כל הילדים הולכים ושרים איתו, ככה בדבקות, מסיימים, ואז האבא אומר להם, אתם יודעים, עכשיו בואו נדון על 300 הנותרים. הקדוש ברוך הוא ראה שאתם רבים,
מתווכחים, זה אומר ככה, זה אומר ככה. הקדוש ברוך הוא אמר, בואו נעזוב, בשביל מה להריב, בשביל מה לעשות מריבות? צריך להודות להשם על זה שאין מריבות. ואז עוד פעם, מה השיב להשם? כל דגולה, והם שרים, שרים. טוב, סיימו לשיר, אבא היה צריך לצאת לשיעור. הלך לשיעור, אחרי השיעור ניגש אליו מישהו, אומר לו הרב, הוא חתן, אומר לו, הקלה צלצלה, ושבועיים לפני החתונה, החליטה שהיא מבטלת את הכל, לא רוצה אותי וכלום, סגרנו תזמורת, אולם, הזמנות, הכל. מה אני עושה? אז הרב אומר לו, תראה, אני בדיוק עכשיו באתי מהבית, הלך לי לאיבוד 600 שקל, זה הרבה כסף, אבל תשמע, זה... כבר תכננו, בנינו על המיקסר, הילדים בנו על המשחקים, אמרנו, אנחנו צריכים להודות להשם על הכל. וככה היה. וישבנו ושרנו, אומר לו, בוא עכשיו תשאיר איתי משהו להשם. ואם זה הזיווג שלך, אז הקדוש ברוך הוא יסדר שזה שלך. ואם זה לא שלך, אז עדיף שעכשיו זה יתפרק ולא אחרי בכל רעש גדול. והם שרים, התחיל ללמד אותו את השיר, והם שרים, מה השיב להשם, מה השיב להשם, כל תגמולו יעלי. הוא כבר למד את השיר, והוא שר עם הרב, טוב נרגע, חזר לבית, אמר, אני רגוע, אני לא מצלצל ולא חופר ולא כלום. למחרת בבוקר, כלה מצלצלת. אומרת לו, איך זה שלא צלצלת? אני חשבתי שכשאני מודיעה, זה פצצת אטום. מה, אתה תצעק, פיצויים, שמיצויים. שילמנו כסף, מקדמות, על תזמורת, על אולם. אמר לה, תשמעי, הכל מהקדוש ברוך הוא. אם זה זיווג שלי, זיווג שלי. של מה לסעוק, של מה לריב. ואם זה לא שלי, אז זה לא שלי, אז עדיף שיהיה ככה. היא שמעה ככה. אמרה לו, תשמע, אבא שלי כל הזמן אמר לי, החתן הזה הוא, בא, הוא לא בעל מידות, הוא לא כלום. תראי, תבטלי, תבטלי. עכשיו שאני רואה את המידות שלך, שאני ביטלתי ואתה לא צעקת ואתה לא כלום, עכשיו אנחנו סוגרים, אני מבקש את סליחה והכל יהיה בסדר. הכל עליי. ליל בדיקת חמץ, אז הרב מקבל טלפון אצלו בבית. אומר לו, הרב, אפשר לבוא לרב? אומר לו, כן, בסדר, יהודי רוצה לבוא, ליל, הבית בלגן, בוא, ברוך הבא. הוא נכנס לרב עם מיקסר של 1,000 שקל ועם שקית של משחקים ב-1,000 שקל בעוד איזה, כבר לא יודע איך הוא עבר את הדלת שמה. הוא אומר לרב, לא מגיע לך רק להרוויח מהשיר הזה, לי להרוויח מהשיר מהשיב להשם. אני הרווחתי, אני רוצה שגם אתה תרוויח. זהו, ראה אנוכי, תראה את משה רבנו איך שהוא. בהתחלה חשב שיצמח לו מזה רע, אבל בסופו של דבר ברכה הוא כללה. מהכללה הזאת אומרים, הכללה זה ראשי תיבות והקרן קיימת לו לעולם הבא. לפעמים אדם חושב, מה, תשמע, זה... אדם יודע לקדוש ברוך הוא על כל מידה ומידה שהוא מתנהג איתו, ואז אדם יראה איך שדווקא ממה שהוא חשב שזה לא טוב, מזה צומח דבר טוב. תראו, תשימו לב, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והכללה, יש עריכות לשון, והכללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם, זהו, כאן היה מספיק לעצור. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם, והכללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם, אבל לא, בכללה זה ממשיך. וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם, ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. למה האריכות הזאת? בכללה פתאום יש אריכות יותר מאשר הברכה. בברכה... קצת יותר ספציפי. או. אחרי אלוהים אחרים. גם ללכת אחרי, אבל בברכה, את הברכה אשר תשמעו על מצוות השם. ברכה אשר תשמעו, קבלו. כללה, אם לא תשמעו, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי, ללכת אחרי אלוהים אחרים. למה זה האריכות הזאת? שמה? ברכה אשר תשמעו, קבלו. כללה, אם לא תשמעו, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי, ללכת אחרי אלוהים אחרים. למה זה האריכות הזאת? שמה? עיר מקלט. טוב. ראיתי פירוש יפה. הגמרא אומרת במסרת עירובין בדף י"ג, יש מחלוקת האם נוח לו לאדם שנברא, מה עדיף, שהאדם נברא או שלא נברא, מה היה עדיף? מחלוקת בית שמאי ובית הלל, והגמרא אומרת נוח לו לאדם שלא נברא, ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו.
אבל עדיף היה לאדם שלא נברא. ולכן אומר החתם סופר, אנחנו מברכים ברוך אתה השם שלא עשני גוי. אנחנו לא אומרים ברוך אתה השם שעשני יהודי, אומרים ברוך אתה השם שלא עשני גוי. זאת אומרת, היה עדיף שלא היית עושה אותי. אם כבר עשית, עשית טוב שלא עשית אותי גוי. אבל לא אומרים ברוך אתה השם שעשני יהודי. אז למה אחרי התפילה אנחנו אומרים ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו? אתה אומר שם, אומר בראנו, ברוך שבראנו. כי שם זה כבר אחרי התפילה. אם כבר הגעת למצב שאתה מתפלל, מצוין, טוב שנבראת. לפני התפילה, עדיף שלא, עדיף שלא היית. לכן ברוך שלא עשני. אחרי התפילה, ברוך אתה, ברוך שבראנו לכבודו, מצוין. עכשיו, רגע, שנייה, הגמרא אומרת, נו, אז עכשיו באמת, למה עדיף היה לאדם שלא נברא? למה יותר טוב שלא נברא? אז אומר המהרש"א שם, בגלל שכמה מצוות עשה יש? 248. כמה לא תעשה יש? 365. אז יש יותר לא מאשר כן. אז בן אדם עלול להסתבך, יש יותר מוקשים מאשר דברים טובים. לכן עדיף לאדם שלא נברא. למה באמת, בתי, למה יש כאלה שאומרים שכן היה עדיף שיברא? בגלל שהגמרא אומרת שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז זאת אומרת, גם אם בפועל לא קיימת את המצווה, גם אם לא קיימת את המצווה, אבל רק חשבת לעשות מצווה, אתה מקבל מצווה. אז זאת אומרת, זה 248 כפול 2. וגם בלא תעשה, הרי הגמרא אומרת שאם ישב אדם ולא עשה עבירה, אז מעלה עליו הכתוב כאילו הוא עשה מצווה. אז גם ב-365 האלה, יש לי עוד 365 מצוות. אבל הגמרא אומרת, בדבר רע, במחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרף למעשה. אם בן אדם חשב לעשות מעשה רע, אז הקדוש ברוך הוא לא מחשיב למעשה. בן אדם חשב לחלל שבת, או חשב לאכול טרף, אבל הוא לא אכל, הקדוש ברוך הוא לא מחשיב לו את זה כמעשה. זה אפס, כאילו כלום. אבל אם הוא חשב לקיים, אמר אני אלך ללמוד תורה, בסוף היה לו מקרה אונס, לא יכל, הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את זה למצווה, כאילו הוא הלך. טוב, זה חשבונות שהקדוש ברוך הוא יודע לשקול, אבל ברעיון, מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, מחשבה רעה הקדוש ברוך הוא לא מצרף למעשה, חוץ מעבודה זרה. אם אדם חושב לעבוד עבודה זרה, אז לזה הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את זה למעשה, בגלל שאנחנו גם בלב צריכים להאמין בייחוד השם. באחדות השם, באמונה שלנו, אז שם האמונה צריכה להיות ישרה בלי זגזגים. אז אם אדם חושב על עבודה זרה בלב, אז זה גם כן נקרא, זה נקרא כאילו הוא עשה מעשה. עכשיו תראו איך זה נכנס יפה בפסוק. התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. ברכה זה המצוות, כללה זה העבירות, הלא תעשה. אז את הברכה, המצוות, הברכה, אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם. מספיק שתשמע. אתה תשמע, אפילו אם לא עשית, זה כבר כאילו עשית. זה כבר מצווה. אבל הכללה, לא מספיק רק שאתה תעשה את העבירה. כאילו לא רק אם אתה תעשה, אז אנחנו נחשיב לך את זה כאילו אתה עושה את העבירה. הכללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם וסרתם מן הדרך, כאילו מתי יחשב כקללה? לעשייה. רק אם וסרתם מן הדרך, כאילו שאתה תעשה מעשה עבירה ממש, או ללכת אחרי אלוהים אחרים, שזה עבודה זרה. אז אפילו אם זה יהיה מחשבה, אז... איך אתה מחלק? ללכת אחרי אלוהים אחרים, אשר לא ידעתם. הליכה? זה לא מחשבה. לא, אז אפילו במחשבה. אבל איך? כי שמה... איך שאתה רוצה. כי בעבודה זרה לא צריך להגיע למעשה. בעבודה זרה... בעבודה זרה, הגמרא אומרת בקידושין, עבודה זרה, אפילו במחשבה הקדוש ברוך הוא מחשיב את זה למעשה. אז בכללה, רק אם יהיה מעשה ממש, וסרתם מן הדרך, או אם זה יהיה מחשבה של עבודה זרה. יש בהמשך הפרשה, אני צריך כבר לסיים. בהמשך
כתוב, עבה תעוויתנו. אחר כך כתוב, ומשלת בגויים רבים, ובכלל לא ימשולו. מה זה, ומשלת בגויים רבים? פשט, משלת בגויים רבים, ובכלל לא ימשולו. אבל יש פירוש מעניין. הנה, כתוב, אפס, כי לא יהיה בך אביון, כי ברך יברכך השם בארץ, אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה. רק אם שמוע תשמע בכל השם אלוהיך. לשמור לעשות את כל המצווה הזאת, אשר הולכים לצבך היום. כי השם אלוהיך ברכך כאשר דיבר לך, ועבדת גויים רבים ואתה לא תעבוד, ומשלת בגויים רבים, ובך לא ימשולו. יש פירוש יפה. כתוב, תתננו, תמכור עמך בלא הון ולא ריבית במחריהם, תמכור ולא ריבית במחריהם, תיתן עמך משל בגויים, בנוד ראש בלאומים, תיתן עמך משל בגויים. היהודים הם היו משל של הגויים, כמו שכל הגויים היו אומרים, מחריה ישבה בדד, העיר הבת יעם, ירושלים הייתה העיר הגדולה, וזה לא האמינו כל מלכי ארץ, כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. ופתאום אומרים, אתם רואים, הנה, זה משל בגויים. תראו מה קורה, תראו מה קרה להם. אז כשרוצים להגיד למישהו, אתה טיפול, אומרים לו, זה בסופו של דבר יהיה להם כמו היהודים שהם נפלו. ככה, הגויים היו עושים את היהודים כמו משל. אבל לעתיד לבוא, בקרוב ממש, בעזרת השם, אז הקדוש ברוך הוא ירים את המזל של עם ישראל גבוה גבוה, ואז הוא משלתה בגויים רבים. אנחנו נעשה משל על כל הגויים. אתם רואים את אמריקה, איך הייתה כזאת למעלה, פתאום אני הייתה ככה כמו איזה יטוש נטוש. אתם רואים את אלה שהם ככה גבוהים. הוא משלתה בגויים רבים, אנחנו נעשה עליהם משלים. אבל הוא בך לא ימשולו, לך כבר לא יעשו משלים. אנחנו נעשה עליהם משלים, והם לא יעשו בנו משלים. יהיה בעזרת השם בקרוב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.